על מה קורה לכם כאן ליאמר ובעוד סרטון חדש. והיום אנחנו פה עם נועם. נועם, תגיד שלום. שלום, היום הולכים לעשות מפה שזה 1v1 אני נגד ליאם, ואז נעבור לבטל רויאל ונעשה ווין של החיים. אמן שזה יקרה. של השמחות. מה זה לא יקרה? כל היום זה קורה. כל הזמן אנחנו מנצחים. אין פעם שלא ניצחנו. נכון, רק מיליון סרטונים ביוטיוב שהפסדנו, זהו. קיצור ניצחנו. יש לי איזה 200 כתרים, אבל יש לי באג ואין לי את הריקוד של הכתר. אחי, אני חייב לפתונות לאפי גיימס. שיביאו לי אחרות האלה. בקיצור, תנו סאב ולייק, אוהב אתכם ממש. תודה על כל התמיכה. כרגע אין קוד בשופ, אבל בבקשה מתי שיהיה, אם אתם יכולים לתמוך. הבנתי שאתם ממש אוהבים את הסרטון מוד הקומבט, אז אם כן תכתבו לי בתגובות ואני אשקול להמשיך, כאילו עם נועם וזה. ובעתיד אני אשקול גם להראות את הפנים שלי ושל נועם, כאילו לכם. כרגע אני בכיתה ח', אני בן 13, נועם בן כרגע בן 7, הוא בן 10. זה בן דוד שלי, מי שלא יודע, מי שחדש. ממליץ לכם מאוד לראות את הסרטונים, לא רק בגלל שהם שלי, בגלל שבאמת כצופה אני אהבתי, כצופה. ונועם מה זה כל הזמן פורץ אותי על ההתחלה. נו ברור, אני טריירד, אני לא מפחד. טריירד. מי שמכיר יודע. מי שמכיר יודע כמה נועם טריירד. טריירד, קריצה, טריירד. רגע חבר'ה, שנייה. עוד לא סיימתי לעשות את הפתיח. אולי תביא שתי לעשות את הפתיח. טוב, לא משנה, צחק. טריירד שלי. טריירד קטן וחמוד שלי. הפיל אותי. טריירד. אתה מפיל אותי, אסור להפיל. תקשיבו, הוא יודע שאסור לו להפיל, אבל הוא כן מפיל. ואז הוא אומר, עם האימפולס, זה לא אני, זה אימפולס. אחי, מה? זה לא יוצא לי. איזה הומו. עכשיו אתה פגוע, רגע. כי עכשיו אתה פגוע. מה, אחי? שנייה רגע, נועם. עכשיו רציני. עכשיו אתה פגוע. טרייר, חבר'ה, איזה מה? אחי, אני חייב אוויר. סתם, אל תזלזלו בחברים שלכם, לא בהורים שלכם, ותעזרו להם בבית עם המדיח. רגע, זה שאני הולך לקנות, אני הולך לקבל את האוזניות, את המקלדת ואת הכל. בקיצור, לכו תעזרו לאמא שלכם עכשיו תגידו לה שתעשה סאב ולייק, ותגידו לה שאני אוהב אותה, סתם. יותר מדי. אז תגידו לה שהבן שלהם מאוד מאוד מחונך. אפילו שאין לי מושג מה אתם. ילדים בכורה, סתם. אחלה של ילדים, תומכים. באמת. מעריך באמת, אני ילד שמעריך, אוקיי? אז תעריכו גם אתם את ההורים שלכם שדואגים לכם. נועם, איזה חי, אתה לא בא אליי עכשיו, איזה חי. אחי, אז תקפוץ על הלנצ'פד, בוא נראה אם אתה מסוגל. אוקיי? כאילו, אחי, אני מסתובב עכשיו בלי... אוקיי. סליחה, במילים שקוראים לי. איזה מנהיק. יואו, אחי, פספסת הכל איזה לוזר. מה קרה לה עם המשפחי? סיים מהם.
אתה שנייה מוריד לי את הראש. תודה רבה שלא ירית בי, וסתם מתבס את הכדור. חבר'ה, חברים שלי תמיד אומרים, ליאם תפסיק לחנוק, אוקיי? בבוקסים, אוקיי? ותראו למה הם מתכוונים. אני חונק, אוקיי? רגע, נועם, רציני עכשיו, אני שואל את הצופים. אוקיי? רגע, אל תיראה בי, סבבה? סבבה? רגע, רציני. לא, אומרים לך רציני. אומרים לך אל תיגע בי, אומרים לך אל תיגע בי. אומרים לך די, נו, רציני, די, נועם. שנייה. טוב, תקשיב, נועם, לא יהיה זמן למשחק רגיל. אומרים לך רציני. למה אתה לא מקשיב? תקשיבו שנייה, אני שנייה מפרק אותו. כי הוא מעצבן אותי. אני אמרתי שאני מפרק אותו, אתם לא ראיתם את זה. נועם, אני אקרוא אותך. אחי, זה לא נראה לי שזה כל כך יעזור לך. ממתי לוקח לשים 3 שניות שיח? שיח, אחי. 3 שניות. רגוע גם אח. עכשיו, מה, נו די, הוא מפיל אותי, מבע. איפה הילד הזה? מבע, זה מה שאתה. אין לי בניות בגללך, תראה מה עשית, השקת אותי. בגלל שלא יצא לי להגיד את הפרירה. איפה הוא? תוציא את הראש, יא גמן. תוציא את הראש. פאק. אבל אתה כאילו מוריד לי את השיח, אוקיי? ופוגע תמיד. אבל מה עשית בזה? אחי, מה עם האם המשפחתי? למה לי אין את האם המשפחתי? לא, נראה לי אתה מאומץ, אתה יודע? האם משפחתי עליך. אתה מאומץ, ילד. מאומץ. תמות. אחי, אתה כאילו מנסה להרוג את עצמך עם הטראפים. לא מבין. וואי. אימא'לה. לא, מחונק, תמות. ומה אכפת לך להביא לי את הווין? אם זה לא תביא לי, אני אקח בכוח, שמעת? אקח בכוח! מה? הנה, הצופים לא שמעו. מה אמרת, מה? תקשיבו, אם אתם רוצים את ההסבר האמיתי, למה אני כל שניה עושה ככה, וכאילו מסדר שזה יהיה ישר. אגב, דבר ראשון, אני כאילו חייב שזה יהיה ישר, כאילו, כי זה אז לא מכבד, כאילו. לא יודע איך להסביר את זה, כאילו, אחי. כמעט עצרת את הסרטון בטעות. קבלו איך מעיפים את נועם. ביי. ככה שהוא לא ירקוד יותר. לא רוצה. סיים. זהו, זה הבעיה, שנועם פשוט מטומטם, אז כאילו. יא מניאק. ראיתם מה הוא עשה? וואלה, פעם ניקח את זה, אפילו שכולם יודעים שזה הנשק האהוב עליי. קחו סלרפים. כן, זהו. שתו סלרפים, זה בריא. זה בריא, חבר'ה. זה בריא מאוד. סתם. זה פשוט מים עם סודה, נראה לי. תכלס. וואי, עכשיו שאני חושב על זה, מים עם סודה. מים עם רעל לחיים. מים עם נועם. איפה? באיזה בייס זה? אבל למה? נו... למה אתה מעבר? אז איפה אתה? אבל די, עזוב. מה אחי, אני מרגיש כאילו יורים עליי 200 איש. אחי, די, יאללה.
שקט! נו מה, בכוונה אחי? למה אתה חונק? למה אתה מרסס? קבלו, אחר כך הוא אומר שאני ילד רססן. אי אפשר להיות יותר רססן מזה, זה הבעיה. שתוק! פאק, גם צעקתי בטעות. כאילו זה לא שאסור לי לצעוק חבר'ה, פשוט... יואו. לא, סליחה אחי, אתה לא מאומץ. גם לי שתיים, מה זה? אחי, אתה לא... אתה מאומץ כאילו בכוח. תקשיבו, אנחנו חושבים לצאת. כאילו, זה סבבה והכל, בכיף, באמת כיף. אבל... טוב, אני אנסה פעם ראשונה מהסנייפר הזה. פעם אהבתי אותו ממש. אחרי המשחק הזה יוצאים. איך אתה רואה אותי? מה? איזה צ'יטר. איפה אתה נועם? פטריה אחת. מה קרה? נעלבת. פאק. כמעט אכלתי סנייפ את הראש. מה קרה? אוקיי, אתה פטריה אחר כך יש שמן. זה מלחיץ. כמעט הוריד לי את הראש. אתה לא רוצה לשבור את זה. אתה לא... לא, אבל די, נו, אבל די, אל תעשה את זה בעבר. יואו, אימא'לה, יא חולה, יא חתיכת בן אדם חולה. יא, אין לך לב. כמעט הורדתי לי את הפרידים בגוף. לא. אימא'לה, כל פעם מול קאדי. אני מפחד. אימא'לה, חולה, הכל שם מולכד ואתה רוצה להכניס אותי? פה. נראה לך עד כדי כך טמבל? לא, אבל דבר ילד. נראה לך כאילו אני לא רואה אותך? אני בשוק. כמה כבוד יש לך ילד. יא בן דוד. אני במקומך לא הייתי עושה זה. עכשיו לפני שאתה עושה משהו. תודה רבה שנתת לי לשים שיח. לא, אל תשבור. מה ביקשתי? אבל אוי, זה לא הוגן שיח. מה לא הוגן? רגע, אנחנו באמצע הסרטון אחי. מה? אפשר עם שיח, אי אפשר, אם אני לוקח שיח ירייה אחת אתה לא פוגע, זה לא הוגן. אני מבין, אז אולי גם אתה תיקח שיח. מה זה עוזר לי אחי, אני לא אוהב שיח, יפה לך. כי אבל מגן... השיח, לא משנה מה, לא משנה מתי, הוא תמיד יגן עליך, גם RPG נראה לי, אין לנו מושג. לא צוחק. הוא רוצה לבדוק גם עם RPG? לא בא לי, אין לי כוח. למה? נו. נועם. די, נו. סבבה, אוקיי, סבבה. אני לא מביא שיח, טוב?
אני מביא... נועם, אתה שומע? נועם, אני מביא סטיח אחד עליי, אוקיי, שיהיה כבר עליי. וזהו. טוב, יאללה, אני יוצא מהטרמפולינה, אחי. ביי, אני יוצא מהטרמפולינה. איזה... עוף מפה. אין לי לאן לברוח, כאילו, מה... מה, זה גם לא נהרס. מה, אני אנסה לצאת משם. אחי, מה, אתה תוקע אותי, מה... אתם מבינים כאילו מה אני חווה? איזה בן דוד זבל. אחי, מה, זה מרגיש במפת פרקור. כל הילדים שאתה אומר. די, אבל די, נו, פעם אחרונה שאתה עושה לי את זה. פעם אחרונה. לא צוחק. די. איך בלי נשקים אחי, ריססתי אותך בדיוק מקום ששמתי פלאק. נכון, אתה פשוט לוקח נשק אחד, ובא אליי, ושם בהכל, וזהו. אחי, אחד, פשוט פתאום יכול ללחוץ על שמור, ואז זה פשוט נותן לי את כל הנשקים שלקחתי סיבוב קודם. באמת? כן, אחי. איך עושים את זה? לא, אני כבר עם הנשקים, אני הולך. סבבה, אחי, גם אני עם הנשקים, אני גם הולך. סבבה. אני פשוט חולה נפש, וזהו. לא כזה אכפת לי שאתה עושה את זה. תודה רבה. שכחת לשמור פה. אני כמעט נחתכתי, אחי. נראה לי אני רוצה לברוח מפה. נכון, הגיוני, ואז אתה תרסס אותי, אם לא. תקשיבו, אני הולך... שנייה. רגע, לא הפעלתי את הסרטון אפילו, מה? ואז אל תבכה שאתה מת. תודה שנתת לי להטעין. אבל למה, אחי? איזה הומו. אתה מאומץ בכוח, תקשיב. הביאו לאמא שלך $1,000,000 שתאמץ אותך נראה לי. כן, אתה מאומץ. נועם, אתה מאומץ. תודה רבה. טוב, תקשיבו, לנועם נמאס.
אז אפשר להבין אותו. אני יוצא ללובי ואולי נעשה משחק רגיל, אין לי מושג. נועם, בבקשה תלך, מקווה שנהנתם, תנו סאב, תנו לייק. אחי, וושקה לא עשה איתי את הסיום. נועם, כנס. אין סיכוי שאתה הולך בלי לעשות סיום. נועם. טוב, תקשיבו, אני אדבר איתו, אולי אנחנו נצליח לעשות עוד סרטון. מקווה שנהנתם, תנו סאב ולייק, תודה על כל התמיכה שלכם, ויאללה, ביי.